משיבה רוח לדמות אדם בצורה. קורץ מחומר, נקבץ מאפר אל אפר, בא וחזר. טעם רגבים מתקו מדבש, גרגיר אפר בדמים יבש. רצה להינפש, רווי מים וטל, מצא כפות תמר, צל מדבר. באה להלך ושבה טובה תשובת ערב, בחוט השני הבוהק לשאלת אשתי הדוחק. אורגת בפלך בערבות הנחל, סופגת מבט חד. אישה לומדת, נותנת יד בקישור, נוגעת בגחל, וצועדת נחושה לדעת בשביל המישור. וצועדת נחושה לדעת בשביל המישור, אישה לומדת, נותנת יד בקישור, נוגעת בגחל. אורגת בפלך בערבות הנחל, סופגת מבט חד. בחוט השני הבוהק, לשאלת אשתי הדוחק. באה להלך ושבה תשובת ערב. רצה להינפש רווי מים וטל, יצא ומצא כפות תמר, צל מדבר. טעם רגבים, מתקו מדבש, גרגיר אפר, בדמים יבש. קורץ מחומר, נקבץ מאפר אל אפר, בא וחזר. בתפילה דמומה, משיבה רוח לדמות אדם בצורה, נושאת בחפות ידיי, קל וחומר, דימוי אדם צלם, תופפת על כפות רגליי, דורכת על רגבי עפר באלם.